בשתי מילים, איך לנצל את העסקאות של ה-10.90 עד הסוף, כמו שצריך. הולכים למקום מרכזי ואיכותי, כמו ירושלים, תל אביב, מקום טוב, ומוצאים פרויקט חדש שהולך להתחבר למקום המרכזי הזה. עכשיו, האזור של הפרויקט הוא חדש, אין שם כלום, שום דבר, ולכן המחירים שם גם מאוד זולים. עכשיו, ברגע שקונים ב-10.90, אז ההון עצמי עכשיו מאוד מאוד נמוך, רק 10%. מתי צריך להביא את כל ה-90? רק בסוף, בעוד 4 שנים. אבל שימו לב, ב4 שנים האלה קורה דבר מעניין, לא רק שהפרויקט נבנה, אלא גם כל התשתיות מסביב שבעצם אמורים לחבר אותו להיות חלק מהמקום המרכזי. תחבורה ציבורית, בתי ספר, בתי כנסת, קניונים, אם זה כמה פרויקטים. כלומר, כל האזור הזה מתפתח כדי להפוך להיות חלק מהמקום המרכזי. ולכן, בעוד 4 שנים, כשהדירה הזאת תהיה מוכנה, אתם בעצם מחזיקים ביד בנכס שנמצא באזור יוקרתי, ולפעמים הוא אפילו עולה יותר מהמקום המרכזי הראשון, כי המקום החדש הפך להיות חדשני ואיכותי יותר וכו'. זה בעצם הרעיון, להיכנס לפרויקט שנמצא במחיר הכי למטה, בהון עצמי הכי קטן, אבל בגלל שהופך להיות חלק ממקום יוקרתי ואיכותי, אז בסוף כשכל התשתיות יהיו מוכנות והמקום יהפוך להיות מקום מבוסס וחלק מהאזור המרכזי, אז למכור את הדירה. כשהדירה נמצאת בפיק שלה. זה הרעיון, להיכנס למטה ולצאת למעלה.